תודה רבה. ממש. ועדה בלי תחליט. תודה. הוועדה היא שלך, הכספים הם שלנו. אנחנו משלמים את המיסים. תודה. אנחנו לא נדמם עם העסקים שלנו. כל הכבוד. אנחנו כבר מדממים. אני רוצה שחבר כנסת ידבר ומיד נשיג ציבור. אחד, שנשאר את הצעקות ואת התשובות. תפזר את כולם ולכו לעבוד. תודה רבה. תודה. תעזבו את רמי! תעזבו אותו! אנשים צריכים אוכל בסוף החודש. תעזבו אותו בבקשה. יש עובדים שצריך לתת להם תשובה. תעזבו אותו. מה אומרים למשפחות בסוף החודש? אנשים עומדים באוויר. מה אנחנו עושים עם כל ההוצאות? העסקים נסגרו לגמרי. העסקים שלנו נסגרו לגמרי. יכול להיות שאין תכלית לפיצוי לאנשים שצריכים לקבל כסף בסוף החודש. מה אנחנו אומרים להם? הם שואלים אותנו. אני עונה לך. מה אני אומר להם? תענה לי בבקשה הרב גפני. אני עונה לך. איפה שר האוצר? זאת ועדה עם סמכויות, היא יכולה לממש אותן. אני אשמח לתשובה, תודה. מי שצריך להביא תוכנית כדי שאתה לא תפטר את העובדים וכדי שתוכל להמשיך להתקיים זאת הממשלה. אנחנו צריכים לאשר את זה. אנחנו צריכים לקבל את התוכנית. אבל הרב גפני, 22 לחודש. הרב, תנו לו לדבר. 23. צריך להביא תוכנית. אני הייתי בטוח שהיום יהיה דיון על תוכנית אחת. אבל הם לא הביאו, הרב גפני. הם לא הביאו את תזכיר החוק. אז בואו נתחיל לעבוד. איך היית בטוח? על סמך מה? רגע, חברים, אני רוצה לעבוד. ועדה עם סמכויות. בואו אנחנו נתחיל לעבוד. רגע, חברים, אני רוצה לשמוע מה אני אומר למשפחות היום. אין לו מושג, מה הוא יגיד לך? הממשלה לא עובדת ששר האוצר לא פה. או נשפר אותה. הממשלה לא באה. הרב גפני.